לפעמים אני שבע, לפעמים רעב, לפעמים אני כועס, ולפעמים אוהב. אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. אבל אני תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. לפעמים אני גדול ולפעמים... מחקר מוכיח, המדינה מנציחה את העוני אצל הנזקקים ביותר, כי מהמחקר עלה כי עבודה בשכר מביאה לפגיעה מיידית בגובה הקצבה. על פי המחקר, שוק התעסוקה מתקשה לקבל אנשים מוחלשים. אני עורך את המחקר, פרופסור מיכל קרומר נבוא, אני מניח שהיא שייכת לאחד בטח... בעמדותיה, היא אומרת, הקטנת שיעורי העוני לא תהיה לעולם רק באמצעות תעסוקה, ואייל מדד ממשרד האוצר, אנחנו מאמינים שהדרך ליציאה מהעוני היא תעסוקה. אז במה איפה זה עובד? איך זה עובד מספרית? אישה חד הורית שמקבלת קצבה מביטוח לאומי, מקבלת 2,800 שקל נניח. היא רוצה לצאת לעבודה ולהרוויח 1,800 שקל נניח. אם היא תצא לעבודה ותרוויח 1,800 שקל, פלוס הקצבה שלה, בטוטל היא תסגור 2,600 שקל. זאת אומרת, אם היא יצאה לעבודה, היא הרוויחה 200 שקל פחות. איך אנחנו נקבל כל כך מעט? זה פחות מסחר מינימום. לא, אני יודעת, מה המספרית של אימא שאמרה את זה? אבל לא יכול להיות, אין אמור להזמין חצי משרה. היא עבדה חצי משרה, ברור שחצי משרה, זה לא משנה. נוצרות קונסטלציה ואימהות חד-הוריות חייבות לעבוד חצי משרה. וזה אותו דבר לגבי הנכים. אימהות חד-הוריות שאין להן מזונות? או שהן יצרו את ה... שוב, באימהות חד-הוריות... שהן זכאיות לקצבה מביטוח לאומי. גם בנכות, גם בנכות. גם בנכות, אותו דבר. גם בנכות זה קורה. לא משתלם לעבוד. ועוד דבר, הבעיה הגדולה זה גם מעודד עבודה בשחור. זה מעודד עבודה בשחור, וזה פוגע בכלכלה. אז כלומר, את אומרת, צריך לאפשר את גם עבודה וגם... צריך פה למצוא איזשהו מקום, איזושהי נקודת אמצע שהיא נקודה הגיונית. הרי בן אדם שמקבל 50,000 שקל, מרוויח, מנהל, זה קצת מגוחך שהוא גם מקבל אחרי זה קצבת, אפילו קצבת נכות אם הוא מקבל 50,000. מצד שני, הסיטואציה שתי מתארות, ושגם תוארת כאן, היא סיטואציה גם בלתי אפשרית, שבאמת מעודדים אנשים לא לעבוד. צריך למצוא את אותה נקודת שיווי משקל, אולי זה השכר הממוצע במשק, שממנו ומעלה לא מפחיתים מהקצבה. הם מתחילים להפחית מהקצבה. תומך בכלכלה קפיטליסטית וכל זה וכל זה, אבל מסתובבים לידינו יותר מדי אנשים שהם לא גומרים את החודש טוב, הם חיים קשה מאוד. מסתובבים. לא יצאנו נגד זה. אני נורא מצא, שנייה, אני עוד לא עושה את זה, רק התחלתי לדבר. אני יודע שאתם בלתם. זה ההקדמה, זה ההקדמה. עכשיו הוא ציצה, הוא לא קטה. עכשיו זה מתחבר לזה שבגלל הטכנולוגיות שהולכות להיות, ההבטלה בסוף תלך ותגדל. ויש כבר מדינות, והפערים יגדלו, והפערים גדלים והולכים. לא, הם מצטמצמים לפי מדד הג'יני, בארץ. יכול להיות שמדד הג'יני, אני אומר לך מה שאני רואה. העוני בארץ הוא לא... טוב, תגיע לפואנטה. הפואנטה היא שבסופו של דבר אני חושב שמדינת ישראל לא משקיעה מספיק בתמיכה באלה שנופלים בין הכיסאות. לא חכם, יש הבדל, לא חכם. זו דעתי. לא חכם. קצת יותר לב, עם קפיטליזם, עם הכל. ריקלין, ריקלין. ובסוף להפעיל את הלב. הילדים של שרי אריסון לא צריכים קצבת ביטוח לאומי. לא דיברתי עליהם. אבל מה הקשר? אז תגידו שביטוח לאומי, שביטוח לאומי זה מס, אל תקחו לו ביטוח לאומי. נכון. תקחו לו מס, מס, משה. ואל תגידו שזה ביטוח, כי אבא שילם מיליונים בתור בן אדם שהרוויח. ומה קיבל? כשהוא עשה את הנכות שלו, שהיה 100% נכות, 1,800. מי שלוקח את הכסף של הביטוח, זה אחרי זה כל...